תמשיך להחזיק, תכוון. לא, רק תסתכל פה. סלם פה, בואי נע. מזל טוב. מזל טוב. איזה קל להתנהל ככה. מתי הוא גילח את ה... היום? כן. מה, אתה לא ראית את זה? לא, קצת יותר, קצת פחות. אז זה כבר השנייה. נשאר עוד אחד. זה קרוב, נכון? צלם אותה בוכה. צלם אותה בוכה. דפנה, דפנה. תרד על דפנה בוכה. זה קרוב אצלכם. שיהיה לכם הרבה נחת. היי טלי, מזל טוב. בואו נראה. את יודעת, אני לא יכולה להיזכר מאיפה